קרן השתלמות, קרן פנסיה, קרן כספית, שיטת מיסוי, נקודות זיכוי, קרנות סל, אג"ח, מניות, ביטוחים, רישיון עסק ועוד. אם רק חלק מהדברים שאמרתי לכם עכשיו לא יושבים לכם טוב טוב בראש, זה בדיוק הסימן שאתם צריכים אותנו. כי אם אתם לא מבינים לאן הולך הכסף שלכם, מישהו אחר מבין, וכנראה שזה לא לטובתכם. מה שקורה זה שאתה עובד קשה, מרוויח כסף, אבל אין לך מושג מה לעשות איתו, איך לחסוך כמו שצריך, איך להשקיע אותו, והכי חשוב זה איך לא לזרוק אותו על שטויות. זה לא רק עניין של ידע, זה החיים שלך. זה ההבדל בין מישהו שחי במינוס למישהו שבונה לעצמו ביטחון כלכלי. בדיוק בגלל זה בנינו את הקורס הזה. קורס אונליין שייתן לכם את כל הידע שאתם צריכים בעולם הפיננסי. אתם תוכלו לצפות בו בכל שלב בחיים שלכם, מתי שנוח לכם ובאיזה מקום שבא לכם. אנחנו נלמד אתכם את כל מה שלא לימדו אתכם על כסף במדינה, ונראה לכם איך תכלס כסף עובד כאן. התחלנו מכלכלה עולמית, עברנו דרך מיסים, ביטוח לאומי, קרנות, השקעות, פתיחת עסק, ביטוחים ועוד הרבה נושאים שחשוב לדעת. והכי חשוב זה שהכל מוסבר בשפה פשוטה, כלילה וברורה. אפילו עשינו בדיקות בזמן אמת ונכנסנו לאתר הביטוח לאומי, נכנסנו לקרן הפנסיה והראינו לכם איך פותחים עסק. זה לא עוד קורס תיאורטי, זה קורס פרקטי, כזה שבאמת עושה סדר בראש ונותן לכם כוח. אתם לא חייבים להיות מיליונרים, אתם פשוט חייבים להבין איך לנהל את הכסף שלכם נכון. כי כשאתם לא שולטים בכסף שלכם, מישהו אחר שולט בכם. כמה שנים עוד תמשיכו להיות תלויים באחרים, במעסיק, בבנק, בסוכן, בחוסר ודאות? כמה כסף כבר שילמתם סתם, כי לא ידעתם בכלל שמגיע לכם החזר? הקורס הזה זה לא עוד קורס של התעשרות מהירה ופנטזיות. זה קורס שנותן לכם את כל הכלים הנכונים להתנהלות פיננסית במדינה. גם אם אתם שכירים וגם אם אתם עצמאים. כל זה בשפה ברורה ומובנת לכל אחד מכם. החלטנו שכל אחד חייב לדעת את הדברים האלה, וזה פשוט עצוב שלא לימדו אותנו את זה. אז תפסיקו לחכות, תעברו מהצד של הבלבול לצד של השליטה, ותצטרפו אלינו ותיתנו לנו לשים לכם מראה מול הפנים ולהראות לכם איך באמת מתנהלים במדינה עם כסף, ותתחילו לשלוט בעתיד הפיננסי שלכם, כי אף אחד לא יעשה את זה בשבילכם.